בסרטון הזה אנחנו נדבר על איך לייצר פנורמה על ידי היכולות החדשות שיש לנו בפוטושופ ובלייטרום. אז בשביל לייצר פנורמה אנחנו בעצם צריכים לצלם מספר תמונות שיש ביניהם חפיפה, כדי שנוכל לקלוט שטח מאוד מאוד רחב, מה שלא קולטים בפריים אחד בצילום הרגיל שלנו, בצילום הישיר. ובעצם איך עושים את זה ואיך מחברים את זה אחר כך בפוטושופ לפנורמה רו, שזה בעצם החידוש, אנחנו נראה מיד. כמה דברים שצריכים להגדיר במצלמה שלנו לפני זה, או כמה דברים שצריכים להקפיד עליהם, בואו נסתכל עליהם רגע. אוקיי, אז כמה דברים שאנחנו צריכים להקפיד עליהם, זה לעבוד עם צמצם קבוע. במקרה הזה אני עובד עם צמצם 16, כמו שאתם רואים. הרעיון זה כדי שיהיה לנו כמה שיותר עומק שדה בפריים הסופי. לעבוד עם איזו קבוע, שלא יהיה שינויים של גרעיניות ואיזו בין פריים לפריים. אני עובד בעדיפות צמצם פה ולא במניואל, כי יש לי הבדלים בין צד שמאל של התמונה לבין צד ימין של התמונה, ולכן יהיה לי יותר קל ככה לייצר את החשיפות הדרושות בכל פריים עצמו. עוד דבר שאני עובד זה עם פוקוס קבוע, תמיד אותה הנקודה, כדי שלא יהיה לי הבדלים במישור הפוקוס בפריים שלי. אפשר לעבוד עם פוקוס ידני, פשוט חשוב לזכור שנקודת הפוקוס והמקום שאני עושה לו פוקוס צריך להיות תמיד תמיד לאותו המרחק. בואו נעשה כמה צילומים ונתקדם. חשוב לזכור, אנחנו צריכים שתהיה חפיפה של שליש בין פריים אחד לפריים שאחריו. למי שיש את הסימון של השלישים במצלמה, זה הזמן לעזר בו. אוקיי, אז זהו בעצם. ציימנו את, במקרה הזה, ארבע תמונות אג"ח מצד שמאל לצד ימין לחסות את כל הסצנה שאני רוצה. את הפריים האלה הקפדנו על הכללים כמו שדיברנו מקודם. בואו נראה איך מרכיבים את זה בפוטושופ לפנורמה אחת שהיא רו. אוקיי, אז אחרי שהעתקנו את הקבצים שצילמנו למחשב, מה שנשארנו לעשות זה לפתוח אותם בתוך הקאמרה רו, ובעצם לייצר את הפנורמה הסופית שלנו. אם אתם לא עובדים בברידג', פשוט סמנו את כל הקבצים שאתם צריכים בשביל הפנורמה שלכם, ותפתחו אותם בתוך פוטושופ, הם יפתחו כבר אוטומטית בתוך ממשק הקאמרה רו. אם אתם עם ברידג', כמוני, פשוט סמנו את כולם, קליק ימני ו-Open in Camera Raw. אוקיי, הנה כל הקבצים נפתחו בקאמרה רו. דבר חשוב לציין, אין טעם כרגע להתחיל לעבוד ולערוך אותם קובץ-קובץ, מאחר ולא כל העריכות שאנחנו נבצע יישמרו ויתחברו לפנורמה הסופית. למשל, תיקונים כמו adjustment brush, ה-graduated filter וה-radial filter, זה דברים שלא יישמרו, גם חלק משאר הדברים לא עוברים לפנורמה הסופית, ולכן העדיפות בדרך היעילה יותר זה קודם כל לחבר את כל הקבצים האלו ליחידה אחת, ואז להשתמש בכלים שיש לנו בקאמרה רו. אז בעצם מה שיש לי לעשות כרגע זה לסמן את כל הקבצים על ידי קונטרול ו-A, ומהתפריט פה למעלה לבחור באפשרות Merge to Panorama. מה שכרגע פוטושופ יעשה הוא ייצור פריוויו של חיבור הקבצים האלו. שימו לב שבאופן אוטומטי הוא בחר projection שנקרא cylindrical. ההבדלים בין perspective, cylindrical וspherical הם קצת לא תמיד ברורים לכולם. נעשה איזשהו סדר ביניהם. אז נתחיל עם זה ש-cylindrical זה אפשרות שמתאימה במיוחד לפנורמות רחבות במיוחד. כמו למשל זאתי. הפנורמה הזו היא של 180 מעלות מצד לצד. Lightroom וגם Photoshop במקרה הזה מתייחסים פה לתמונה המרכזית כאיזושהי נקודת ייחוס, אבל כשהוא מחבר את שאר התמונות אליו, הוא דואג להתייחס לתוכן שבתמונה ולנקודות החפיפה שבין הקבצים, בדבר שנקרא Unfolded Cylinder, ובעצם ממזער את האפקט שנקרא עניבת פרפר, זה מצב שבו המרכז הוא צר והשוליים מאוד מאוד גדולים וגבוהים. דבר הבא שיש זה הפרספקטיב, הוא לא יפעל על השיטה הזו. בואו נראה, כן, הוא לא פועל פה. Perspective זה אפשרות שמתייחסת לתמונה המרכזית של הפנורמה שלכם, כנקודת ייחוס של הקובץ, ואז פוטושופ מנסה להתאים אליה את שאר התמונות. הוא ממקם מחדש, מותח, מטה, מעקם את שאר תמונות המקור שמצידי התמונה המרכזית. הבחירה הזו לרוב מייצרת פנורמה שנראית כמו משהו שנקרא עניבת פרפר, זאת אומרת שהתמונה המרכזית היא בגובה שלה, והתמונות מהצדדים גבוהות בהרבה ממנה. Spherical, בואו נראה פה,
אוקיי, אתם לא רואים פה אולי איזשהו שינוי, אבל ספריקל זה שיטה שממפה את התמונות כאילו הם צילמו בתוך כדור. אוקיי, בצד הפנימי של כדור, ספרה. בחירה בצורת מיפוי כזאתי עובדת הכי טוב כשאתם באים להרכיב פנורמה של 360 מעלות. אני אשאר פה עם הצילנד לכאן. אגב, אם אתם רואים פה מדי פעם את התפרים, אתם שמים לב שלוקח זמן עד שהתוכנה מרנדרת ובעצם מחברת את הגוונים ומתאימה אותם בין תמונה לתמונה. אתם רואים את זה. אוקיי. אוטו-קרופ, אם אנחנו נסמן אותו, יגרום בעצם לתיחום וחיתוך אוטומטי של קצוות בלתי אחידים בתמונה. כמובן שהכל בממשק הזה הוא בלתי הרסני, אז תמיד ניתן לחזור לכלי הקרופ ולבצע את ההתאמות שלנו. אבל הנה, למשל, אם אני עושה אוטו-קרופ, אז הוא חותך את זה. אוקיי, בואו נבטל את זה לרגע. מה שנכנס מגרסה 9.4 של אדובי קאמרה רו, זה ה-Boundary Warp. בעצם מה הדבר הזה עושה? כשאני מזיז את המכוון הזה מ-0 לכיוון ימין, לכיוון ה-100, הוא מותח ומעקם את קצוות התמונה, בעצם אומר לתמונה לזוז, לכיוון הגבולות של התחום המקסימלי שיש לנו כאן, ב-Image Size, ותראו איזה יופי. פשוט בצורה אחרת, אנחנו יכולים לקבל פה תיקון וטיפול בגבולות של התמונה. אגב, שימו לב, בהרבה תמונות זה קורה שחלק מהתמונה, כמו פה אצלי, נוטה שמאלה או ימינה, תלוי ב... זווית שצילמתם, אז מה שה-Boundary Warp גם מנסה לעשות זה ליישר את קו האופק ולקבל תמונה מאוזנת יותר. זהו, נראה נהדר. כל מה שנשאר כרגע זה לעשות Merge ולתת לפוטושופ לעשות בפועל את כל החיבור הזה ואת כל העיבודים והכל, והנה החלון שנפתח לי פה, מבקש ממני לתת את השם לקובץ החדש שייווצר. שימו לב שזהו קובץ DNG, קובץ רו לכל דבר, ולכן הוא יאפשר לי גם אחר כך לגשת אליו ולהמשיך לעבוד עליו כמו קובץ רו לכל דבר. והנה אפשר לראות שפה פוטושופ מרכיב את התמונה. אוקיי, לוקח לתהליך, לוקח קצת זמן, אפשר לראות כאן שהוא עדיין חושב ומאבד. כשהתמונה הסתיימה, הנה אפשר לראות, אפשר גם לראות כאן בתחתית למטה, מדובר בתמונה של 111 מגה פיקסל. שימו לב חבר'ה, גם לאנשים עם מחשבים חזקים, זה פעולה שלוקחת זמן, תלוי כמובן גם בתמונות המקור שלכם, כמה תמונות כאלה יש לכם, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, מה שנשאר לי כרגע זה פשוט להמשיך ולטפל בתמונה הזו, למשל אפשר טיפה לנסות לטפל בהיילייטס, בואו נוריד טיפה אקספוז'ר למשל, וזה קצת כהה אז נרים את השדוז, אוקיי, קצת וייברנס, קלריטי, ואשר אמתי וייברנס והשמיים כחולים מדי, אז ניכנס פה ל-HSL, לסטוריישן, וניקח את הכלי הזה, וטיפה, נוריד סטוריישן, הבעיה שזה נהיה קצת בהיר מדי, אז נלך גם ללומיננס ונוריד טיפה ממנו. אוקיי, אז זה בעצם החיבור של פנורמה בממשק הקאמרה רו. הדבר הזה אפשרי גם בלייטרום, בואו נראה. בלייטרום, הנה הקבצים שלנו. אז גם בלייטרום יש לנו את התמונות האלה, כל מה שצריך לעשות זה לסמן את כולן, וקליק ימני, ובמקום לבחור ב-Edit In, Merge to Panorama in Photoshop, יש את האפשרות של Photo Merge לפנורמה. בבחירה הזו גם כן נקבל את חלון הפריוויו של הפנורמה שלנו, שמתבססת על קובצי המקור שפה למטה. אוקיי, אז אנחנו רואים בחלון הפריוויו שכאן הוא בחר את הסילנדריקל, אנחנו גם מכירים את ההבדלים ביניהם, Auto Crop, Boundary Warp, אוקיי, וכל מה שנשאר זה לעשות מרג'. בניגוד לפוטושופ, לייטרום עובד קצת אחרת, ולכן אנחנו יכולים כרגע להמשיך לעבוד, כשאתם רואים שיצירת הפנורמה, creating panorama, רואים את זה פה למעלה, נעשה ברקע. ככה זה בלייטרום, זה ההבדל בינה לבין פוטושופ. כרגע אני יכול להמשיך, נגיד, להרכיב עוד פנורמות שעשיתי, או להמשיך בכלל לעבוד על שאר הקבצים שלי. אוקיי, והנה אפשר לראות את הפנורמה שלייטרום יצר לנו. גם כן, משהו מטורף, 111 מגה פיקסל. וכרגע כל מה שיש לנו, כל הכלים של לייטרום זמינים לעבוד פה, ואנחנו יכולים בקלות להמשיך ולעבור לקובץ הזה, כקובץ רו עם כל היתרונות שיש לנו כאן. אוקיי, אז בסרטון הזה למדנו איך לצלם פנורמה, ובעצם איך להרכיב את זה אחר כך ולעזר ביכולות שיש לנו בקאמרה רו, בפוטושופ ובלייטרום, בעצם לקבל
פנורמה אחת מכל קובצי הראש שלנו, אבל כקובץ רואה בפני עצמו. מקווה שהסרטון הזה היה לכם לעזר, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.